יש לנו חדשות חשובות לגבי ביטוח הבריאות שלכם. ב-1 ביוני תיכנס לתוקפה רפורמת הבריאות החדשה שתשפיע על כולנו. מה זה אומר? אם עד עכשיו ביטוח הבריאות הפרטי שלכם הכיל כיסוי לניתוחים מהשקל הראשון, מנור המבטחים טיפלה בכל ההליכים הנוגעים לניתוחים שלכם באופן פרטי ומלא. ב-1 ביוני הכיסוי שלכם ישתנה ויהפוך לביטוח שישלים את שירותי הבריאות הנוספים של קופות החולים. אין מה לדאוג, אתם עדיין תקבלו כיסוי מלא לניתוחים המבוצעים על ידי מנתחים שבהסכם עם מנורה. ההבדל הוא שתחילה תידרשו למצות את הזכאות שלכם מול קופת החולים. ואם לא יהיה כיסוי דרך השירותים המשלימים של הקופה, או שתידרשו להשתתפות עצמית, הביטוח הפרטי שלכם במנורה ייכנס לפעולה. ומה עכשיו? קל מאוד. אם לא תעשו דבר, תשלמו פחות, ועדיין תוכלו ליהנות מכיסוי מלא, לאחר שמיציתם את הזכאות שלכם בקופה. במידה ותבחרו להמשיך וליהנות מביטוח בריאות פרטי על מלא, מבלי להידרש לשירותים המשלימים של הקופה, תוכלו בקלות לבטל את העברה ולהמשיך בביטוח מהשקל הראשון, בדיוק כמו שהיה לכם עד עכשיו. אז תתייעצו עם סוכן או סוכנת הביטוח שלכם, ויחד תבינו איזה כיסוי הכי מתאים לכם. בנוסף, באתר מנור המבטחים מחכים לכם כל הפרטים וההשוואות שצריך. לא משנה מה תבחרו, מנור המבטחים תהיה שם בשבילכם ברגע האמת, באמת. מנור המבטחים,